מזמור פט, משכיל לאיתן האזרחי. חסדי אדוני עולם אשירה, לדור ודור אודיע אמונתך ופי. כי אמרתי עולם חסד ייבנה, שמים תכין אמונתך בהם. קראתי ורית לבחירי, נשבעתי לדוד עבדי, עד עולם אכין זרעך, ובניתי לדור ודור כסאך סלע. ויודו שמים פלאך אדוני, אף אמונתך בקהל קדושים. כי מי ושחק יערוך לאדוני, ידמה לאדוני בבני אלים, אל נערץ בסוד קדושים רבה, ונורא על כל סביביו. אדוני אלוהי צבאות, מי חמוך חסיניה, ואמונתך סביבותיך. אתה מושל בגאות הים, בשוא גליו אתה תשבחם. אתה דיכית כחלל רהב, בזרוע עוזך פיזרת אויביך. לך שמים אף לך ארץ, תבל ומלואה אתה יסדתם. צפון וימין אתה ורתם, תבור וחרמון בשמך ירננו. לך זרוע עם גבורה, תעוז ידך תרום ימיניך. צדק ומשפט מכון כסאיך, חסד ואמת יקדמו פניך. אשרי העם יודעי תרועה, אדוני באור פניך יהלכון. בשמך יגילון כל היום, ובצדקתך ירומו. כי תפארת עוזה מועדת, וברצונך תרום קרננו. כי לאדוני מגיננו, ולקדוש ישראל מלכנו. אז דיברת וחזון לחסידיך, ותאמר, שיביתי עזר על גיבור, הרימותי בחור מעם, מצאתי דוד עבדי, בשמן קודשי משחתיו. אשר ידי תיכון עמו, אף זרועי תאמצנו. לא יסי אויב בו, ובן עוולה לא יעננו. וחטאתי מפניו צריו, ומשנאיו אגוף. ואמונתי וחסדי עמו, ובשמי תרום קרנו. ושמתי בים ידו, ובנהרות ימינו. הוא יקראני אבי אתה, אלי וצור ישועתי. אף אני בכור אתנהו, עליון למלכי ארץ. לעולם אשמור לו חסדי, ובריתי נאמנת לו. ושמתי לעד זרעו, וכסאו כימי שמים. אם יעזבו בניו תורתי, ובמשפטי לא ילכון, אם חוקותי יחללו, ומצוותי לא ישמורו, ופקדתי ושבת פשעם, ובנגעים עוונם. וחסדי לא אפיר מעמו, ולא אשקר באמונתי, לא אחלל בריתי, ומוצא שפתי לא אשנה. אחת נשבעתי וקודשי, אם לדוד אכזב, זרעו לעולם יהיה, וכסאו כשמש נגדי. כירח ייכון עולם, ועד בשחק נאמן סלע. ואתה זנחת ותמאס, התעברת עם משיחיך, נערת ברית עבדיך, חיללת לארץ נזרו. פרצת כל גדרותיו, שמת מבצריו מחיטה. שסוהו כל עוברי דרך, היה חרפה לשכניו, הרימות הימין צריו, הסמכת כל אויביו.
אף תשיב צור חרבו, ולא הקמותו במלחמה. השבטת מטהורו, וכסאו לארץ מגרת. הקצרת ימי עלומיו, העתית עליו בושה סלע. עד מה, אדוני, תסתר לנצח? תבער כמו אש חמתך. זכור אני מחלד, על מה שב בראת כל בני אדם? מי גבר יחיה ולא יראה מוות, ימלט נפשו מיד שאול סלע? איה חסדיך הראשונים, אדוני, נשבעת לדוד באמונתך. זכור, אדוני, חרפת עבדיך, שאתי וחכי כל רבים עמים, אשר חרפו אויביך, אדוני, אשר חרפו עקבות משיחיך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.